בוקר טוב. קודם כל, היוזם ומי שדחף לכנס הזה ובעצם ארגן אותו מאלף עטף כמעט, זה פרופסור יורם קול, שהיה אמור להיות איתנו היום, ומפאת בעיה רפואית אצלו במשפחה, הוא לא יהיה איתנו. אז קודם כל, תודות ליורם על היוזמה ועל ההתכנסות של הכנס הזה. השאלה שעומדת על הפרק היא מה לעשות עם הבורסה, והתשובה שבעצם מרחפת באוויר היא הפרטת הבורסה. עכשיו, כדי לשקול מה נכון ומה לא נכון ואיך צריך לעשות, צריך להבין מה הפונקציה שממלאת הבורסה, מה תפקיד הבורסה. בתפקיד הבורסה יש בעצם, לבורסה יש שני תפקידים. תפקיד אחד זה להיות בעיצומו של תהליך היווי ההון במשק, והצד השני של המשוואה זה ליצור פלטפורמה לשוק משני יעיל, מהיר, אפקטיבי ומודרני. עכשיו, לגבי תהליך היווי ההון, תהליך היווי ההון זה העברת הכספים מחוסכים למשקיעים יצרניים. זה נשמע כאילו הפגשה של הון עם הון, אבל זה מורכב בהרבה, מכיוון שזה הון מסוג מסוים. ההון שמגיע מצד אחד הוא הון לטווח קצר או לטווח בינוני או לטווח ארוך. הוא הון עם סיכון כזה או עם סיכון אחר. הוא הון שדורש ביטחונות והון שלא דורש ביטחונות. הוא הון שרוצה סיכון מאוד גבוה של השוק, והון אחר מחפש סיכון גבוה של החברה, וכן הלאה וכן הלאה. צריך להפגיש את הצד הזה עם אותה מטריצה בצד השני. זה דבר שהוא כמובן מאוד מורכב. האם אפשר בלי הבורסה? כן. דרך אגב, לפני 60 שנה, כל תהליך היווי ההון במשק נעשה ברשימות בפנקס שחור קטן שהיה תחוב בחולצה של שר האוצר, פנחס ספיר. הוא היה הולך למשל לחברת פיניציה בצפון, מתרשם שכך וכך מגיע, רשם איקס לירות למפעל פיניציה, עבר למפעל רוגוזין באשקלון, וואי לירות למפעל רוגוזין, וזה היה תהליך היווי ההון במשק, כי כל החיסכון הפנסיוני עבר לממשלה מתוך תוקף תקנות. המוסדים היו חייבים להחזיק 90-95% מכל הפורטפוליו שלהם באגרות חוב ממשלתיות. אז לממשלה היה כסף, היא בדקה, העבירה, וזה היה התהליך. אנחנו לא רוצים לחזור לתהליך הזה. אנחנו גם לא יכולים לחזור לתהליך הזה. המשק היום הוא משק מודרני, הוא מורכב, הוא רוצה להתחבר עם העולם. ובקטע הזה צריך להסתכל מסביב ולראות מה קורה בעולם. וכשמסתכלים מסביב צריך גם בנקודת זמן וגם על פני זמן. אז בנקודת זמן אנחנו בעצם, אם נסתכל על בורסות אחרות, אנחנו נראה שאנחנו בפיגור. מהו הפיגור? קודם כל, כבר כמה, כמעט 20 שנה שהבורסות עברו תהליך של הפרטה, demutualization, מ-92. כן, אני חשבתי, כן, או 30 שנה, אוקיי. 92 סטוקהולם, כן. אז יכול להיות שהיה אחד קודם, אבל הגל הגדול התחיל לפני 20-25 שנה, והיום כשאנחנו מסתכלים מסביב, אז כבר בעצם כמעט ואין בורסות שהם תאגיד משותף כזה, כמו שיש אצלנו. ולמה זה חשוב? זה חשוב, קודם כל, אם אנחנו רואים תהליך עולמי, חובק עולם, על פני הרבה שנים, אז ברור שיש סיבה. יש סיבה למה התהליך הזה מתקיים. התהליכים האלה לא מתקיימים בגלל שמישהו רוצה אותם, אלא בגלל שיש צורך. ולכן אנחנו צריכים להצטרף לצורך הזה.
דבר שני שצריך לקחת בחשבון, זה שהתהליכים כרגע הם שיש פלטפורמות חוץ בורסאיות, פלטפורמות אלקטרוניות שמתחרות בבורסות מצד אחד, ומצד שני יש את המסחר מעבר לדלפק, שהוא בעצם כל המסחר מחוץ לבורסה. אם נסתכל, תראו, אני מחזיק כאן, זה חיבור, אסי, מאוד מאוד מעניין, שכתב אותו ג'וזף דה לה ויגה, יהודי פורטוגזי, ב-1688. וזה תורגם לאנגלית ב-1957, יצא בהוצאת הרווארד יוניברסיטי פרס. יש כאן הכל, הכל, אגרות חוב, מניות, ביטחונות, שורט סיילס, שורטים, ריאורגניזיישן, יש כאן אופציות קול, יש כאן אופציות פוט, הוא מבהיר את הדברים בצורה יוצאת מגדר הרגיל, 1688. עכשיו, זה לא נולד ב-1688, הוא תיאר את זה ב-1688, כלומר הדברים היו כבר קודם. אלא מה? שהבורסה של אמסטרדם, שהיא הייתה הבורסה הגדולה בעולם, ככל הנראה הייתה משהו כמו מעבר לדלפק. זאת אומרת, נפגשו ועשו עסקות אד הוק אחד מול אחד. זאת הייתה הבורסה. אנחנו לא שם. האופציות נסחרו בפעם הראשונה בבורסה מסודרת ב-1973, נכון, דני? ב-1973 בשיקגו. ומאז יש שינויים. הבורסות לוקחות חלקים מהתחום שמעבר לדלפק ומכניסות אותם פנימה. לאחרונה, אני הזכרתי את זה בכנס אחר השבוע, לאחרונה, לא מזמן, הכניסה את בורסת שיקגו, הכניסה אופציות חסם, שזה סוג של אופציות אקזוטיות, שדרך אגב, בתחומי מחירים מסוימים, זה קשה מאוד לגדר אותם, אבל הן נסחרות היום בבורסה, בתוך הבורסה. זאת אומרת, יש כאן תהליכים שאנחנו לא יכולים להתחמק מהם. אנחנו לא יכולים להישאר במצב שהבורסה מוחזקת על ידי מספר בנקים ולא מטפלת, סליחה, ולא מטפלת, או אנחנו לא מטפלים בניגודי העניינים שקיימים. למשל, אצלנו אין כמעט ואין שורט סיילס. אם יש שורט סיילס, צריך ממש לעשות שמיניות באוויר כדי לבצע את זה. אז יש הרבה מאוד דברים שהבנקים מעדיפים שזה יעשה אצלם. עכשיו, הבנקים הם נפלאים, אבל צריך לשחרר. צריך היום לשחרר, צריך להתחבר עם העולם, צריך להפריד את הבעלות מהאפשרות לסחור, וצריך להתחבר בעולם. יש לי עוד די הרבה נקודות כאן. אני לא כל כך מסכים ב-100% עם הדובר שלפניי לגבי הרגולציה. אני חושב שצריך הקלות, אבל צריך גם להישמר, כי בשוק ההון בסופו של דבר אנחנו מדברים על עסקאות שבהן אנחנו משחררים כסף ודאי היום תמורת הבטחה לקבל כסף אי ודאי בעתיד. וכאן צריך רגולציה. אז או שהרגולציה תהיה עצמאית, כלומר פנימית, או שמישהו חיצוני יעשה את זה. גם המישהו החיצוני זה יכול להיות תרבות ההתנהגות של המשקיעים. זה יכול להיות. והבורסות, דרך אגב, בארצות הברית, הם self-regulated. אז יש self-regulation, זה נכון, ויש את הרגולטור החיצוני, ויש גם את הציבור, שהציבור פוקח עין גם על הרגולטור. והיו מקרים, ואני יכול להגיד לכם שיש הרבה דברים היום שהם לא מתנהלים בסדר, וגם שחלק מהעניין הוא השחרור הזה של הבורסה. דרך אגב, אני חושב שדבר נוסף שצריך לציין כאן, זה שדרוש בארץ באופן חד משמעי מחקר עם פוקוס על השוק המקומי. חסר מחקר על השוק המקומי, עם כל הכבוד למחקר שנעשה ברשות ניירות ערך, ויש המון כבוד. שמוליק בזמנו, כשהיה הכלכלן הראשי, הוא עשה המון עבודות כאלה. היום
גיטית, כלכלנית הראשית של רשות ניירות ערך, עושה מחקר, אז זה בסדר גמור, אבל גם לאקדמיה יש, צריך להיות חלק, הפוקוס צריך להיות על שוק ההון בישראל. אני אתן רק דוגמה אחת, שגם כן נתתי אותה בכנס קודם, זה שגם הרגולטור בארצות הברית לא עלה על בעיה שהייתה קיימת בנסדק. ומה שהיה ב-1992, מישהו רצה לעשות מחקר על שכיחות הציטוטים, ציטוטי המחיר. ואז התברר דבר כזה, בזמנו זה היה ציטוטים במרווחים מינימליים של שמינית דולר. ואז התברר שבציטוטים של דולר, רבע דולר, חצי דולר ושלושת רבעי דולר, היו בשכיחות הרבה יותר גבוהה מהציטוטים של שמינית, שלוש שמיניות, חמש שמיניות ושבע שמיניות. מובהק בצורה יוצאת מהכלל. ואז התברר, ודרך אגב, זה מדובר כאן על אלפי ברוקרים. לא מדובר כאן על איזה שלושה אנשים שנפגשו במסדרון והחליטו על משהו. מדובר כאן על פיזור של ברוקרים ודילרים all over the United States. ואכן הדבר הזה היה מין קשר שתיקה שכזה, אם אפשר לקרוא לזה כך, ואז נכנסו, הנסדק נכנסו בכנס מאוד גבוה. מי גילה את זה? גילה את זה מחקר אקדמי. עכשיו יש עוד דברים, אני לא אלאה בפרטים, החשיבות של הכנס הזה זה לתת דחיפה מסיבית לנושא הזה של הפרטת הבורסה. השאלה אם הפרטת הבורסה תפתור את כל הבעיות, תשובתי לא. הבורסה תופרט וניכנס לתהליך, והתהליך הזה, אם נעשה אותו בצורה רצינית וטובה, לאורך זמן, אני מקווה שיביא אותנו, אם לא אל המנוחה ואל הנחלה, אז לפחות יעלה אותנו על הפסים הנכונים. תודה.